שלום לכם, אני עדי סבו מפרויקט ה-315. ואני גיא לוי, והיום נדבר על אירוע סיקור מספר 167 מתוך 315 סעיפי הנספח לכתב האישום בתיק 4000. בכתב התביעה נטען כי הוא עברה דרישה לפרסום כתבה על השתתפותם של נתניהו ורעייתו בהקרנת סרט על מבצע סוונה. מבצע סוונה, למי שלא זוכר, היה אחד המבצעים ההירואיים של צה"ל ומהאתוסים המכוננים של מדינת ישראל במלחמה בטרור. ב-8 במאי 1972 נחטף מטוס בלגי על ידי ארגון טרור בשם ספטמבר השחור. המטוס הונחת בשדה התעופה לוד ושוחרר בפעולה של סיירת מטכ"ל. ב-11 לאוגוסט 2015 התקיימה הקרנה של הסרט הישראלי על המבצע. הפרימיירה הייתה אירוע חגיגי ומיוחד. השתתפו שלושה ראשי ממשלה. שמעון פרס, שכיהן אז כשר התחבורה, אהוד ברק, שהיה מפקד סיירת מטכ"ל, ובנימין נתניהו, שהיה אז מפקד צוות צעיר בסיירת. אין ספק שאירוע כזה שמפגיש שלושה ראשי ממשלה מסוכר בהרחבה בכל כלי התקשורת, שהרי לא בכל יום מתכנסת גוורדיה כזו מכובדת לעלות זיכרונות ממבצע שחקוק בדברי הימים של מדינת ישראל. ואכן, סיקרו את האירוע כל ערוצי הטלוויזיה והרדיו. אתר מקו וגם אתר מעריב, מקור ראשון וישראל היום, מי לא? וואלה, היה למעשה רק עוד אתר שמסקר את האירוע. לא פחות וגם לא יותר. באותו מבצע, נתניהו נפצע בידו מאשת ידידותית. תנו לי להבטיח לכם שאם הכדור הזה לא יפיל אותו, אז גם סעיף 167 על היענות חריגה לא יפיל אותו לרצפה.